טוב, שלום לכם, אורחינו היקרים. עכשיו אנחנו עוברים לכיוון אחר לגמרי. יש סטארט-אפ חדש, אני לא כל כך יודעת איך להגדיר אותו, ואתה תעזור לי עם זה, בסדר? הוא שלך, אריאל שפירא. של היערכות לאסונות גדולים בעזרת בעלי חיים? נכון. איך? יודעים שכאילו בעלי חיים יש להם כלבים, כאילו יודעים להגיד, למשל סרטן, נכון? כלבים יודעים להרגיש מתי איש חולה בסרטן, גם זה מחקר שעושים. קודם כל יש הרבה תכונות של בעלי חיים שאנחנו מודעים ולא מודעים להם, ויש מחקרים כבר הרבה מאוד שנים שמתעדים קשר בין התגובות של בעלי חיים לפני שאירועי אסונות קורים, למשל רעידות אדמה או אירועי צונאמי. מה עובר, מה קורה לבעל חיים כזה שהוא מרגיש רעידת אדמה מתקרבת? תכף ננסה להבין גם איך, אבל מה הוא עושה? התגובות שלו הן שינוי בהתנהגות הרגילה שלו. אם זה כלב שמתחיל לנבוח בלי סיבה, אם זה חתולים שמסתגרים, אפילו זה יכול להיות הרבה מאוד דיווחים על כלבים שבורחים מהבית, בדיוק באירועים כאלה מאוד שהם מרגישים לחץ וסכנה. ואנחנו בעצם רצינו לבוא ולנצל בעצם את המדיום הזה של הפייסבוק, את חוכמת ההמונים, לבוא לכל האנשים ולהגיד להם, יש לנו פה איזשהו מחקר שאנחנו מבצעים, כמובן המיזם הוא לא רק שלי, שותפים בו גם גיל גולדשטיין ומיקי מלניק ודוקטור נילי אבני מגן ודוקטור אלון וסרמן, ואנחנו מבצעים פה איזושהי פעילות גלובלית, זה לא רק לישראל, והמטרה היא בעצם לאסוף נתונים מכל אנשים בעולם שיש להם בעלי חיים. זה יכול להיות כלב וחתול וגם גני חיות וחוות. כשאנחנו באים ורוצים לתעד את האירועים האלה. אתם בעצם רוצים שגני חיות בעולם, אם אני מבין נכון, יתעדו מה קורה בכלובים כל הזמן, ואז זה ינותר כל הדבר הזה לאיזה מרכז בקרה אחד, זה הרעיון? אנחנו רוצים בעצם שברגע שיש אירוע חריג, שאם אני בתור בעל כלב, נעשה את זה בצורה פשוטה, או אני בתור שיש לי חתול, או שאני יש לי חווה, או שאני בתור מטפל בגן חיות, אני מזהה שיש איזושהי התנהגות חריגה, שלא נובעת מרעשים חיצוניים כמו שערה, או מסיבות, או מוזיקה חזקה שאנשים שיודעים שיש לזה תגובה לא טובה על בעלי חיים. אז אתה תדווח. אנחנו נדווח. אבל כמה זמן לפני זה קורה? היה עדר פילים שהשתולל, נכון? לפני הצונאמי. נכון. כמה זמן לפני הצונאמי הוא השתולל? נכון. אז התגובות, יש את הסיפור שאת מדברת עליו, הוא קרה בשנת 2004. לפני הצונאמי כמובן בתאילנד, כשעדר פילים התנהג בצורה... אתם יודעים להגיד מה הם מרגישים? רגע, אבל כמה זמן לפני? אני רוצה להגיד כמה זמן יש. זה מתחיל, זה יכול להיות אירועים של כמה דקות לפני, וזה יכול להיות עד 24 שעות, הדיווח של... אז למה זה אפקטיבי אם זה כמה דקות לפני? למה זה אפקטיבי? כי אנחנו רוצים לתאר למשל מצב שלמשל יש לנו 100 דיווחים בשעה במקום מסוים, שזה הסטנדרט, שמדווחים שכלבים ברחו, שזה התנהגות שקורית מדי פעם. כאשר פתאום אנחנו נזהה באלגוריתם שלנו שיהיה מבוסס על גבי המחקר, שפתאום יש לנו 400 ו-500, אנחנו נוכל להוציא, כמובן, אחרי שאנחנו נבסס את המחקר שלנו, אנחנו נוכל להוציא התראה לאותו מקום. ואז למשל אתה גיא נמצא באיזשהו מגדל, בפגישה בקומה 19, אתה רוצה לרדת במעלית, לפני זה אתה מקבל הודעה למשל ב-SMS או וואטסאפ או משהו כזה, יש התראה באזור שלך לרעידות אדמה. אחד, אתה יורד ברגל, אתה לא יורד במעלית, ואתה חוסך לעצמך במקרה הטוב שעתיים. לא, אפשרות המחומה שנכנס לפאניקה שאפשר לתאר אותה בכלל, ואני... אתה יורד בריצה... מה הם מרגישים בעלי החיים האלה שאנחנו לא מרגישים? מה קורה? מה הם חשים? הם חשים את השינויים, התחושות... קשה לתאר את זה, זאת אומרת, אין לנו מספיק מידע על הדברים האלה. אנחנו יודעים, אבל... לא, אתה בטח יודעים, אם נגיד האדמה זזה קצת באיזה מילימטרים כאלה שכל הכלים האלקטרונים לא מצליחים... אין ספק שמה שנקרא החוש השישי של... אז החוש שישי? כן. החוש השישי של בעלי חיים להרגיש, כמו שאמרנו, אפילו גם ברמה, נקרא לזה, הרגשית, את התחושות של בני אדם, אבל גם הם מרגישים מה קורה אצלנו בכדור הארץ, והכלב שלנו והחתול שלנו יכול להשתתף ב... הכלב שלנו, אגב, לא, אתה לא רוצה שהוא ישתתף במחקר הזה, הוא נובח כל מה שעובר, נמלה עוברת. בזימבבואה עובר נמלה, והוא נובח. הוא נותן התראות כלל עולמיות. איך, זה כבר עובד? אנשים צריכים לדווח או שזה עוד לא קרה? כן, אז אנחנו קודם כל, האפליקציה קיימת, אנחנו כמובן נעלה אותה ב... לדף הפייסבוק שלכם, ונצרף שם. הנה, עכשיו רואים את זה, כן. אוקיי, נהדר. ומוזמנים להיכנס לדף שלנו. יש שם טאב, כמובן כמו בפייסבוק, Join the Global Experiment, כמובן הניסוי הזה הוא כלל עולמי, כשבו אנחנו ממלאים טופס קצר על בעל החיים שלנו ואת המיקום שלנו,
וכאשר אנחנו רואים איזשהו אירוע כזה שאנחנו חושבים, ולא להסס בדברים האלה. פשוט לדווח, אנחנו נדע אחר כך לנפות את הדברים על פי צורך. לתת את הדיווח, דיווח קצר שאפשר אותו גם לעשות אותו דרך הסלולר, דרך הסמארטפון שלנו, ואנחנו נאסוף את הנתונים, ואנחנו נוציא את המחקר שלנו, וכמובן בהמשך על בסיס המחקר הזה, אנחנו נוכל להוציא התראות ממוקדות. יפה, אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה. זה דף פייסבוק, אנחנו גם נעשה קישור דרך הדף שלנו. תודה רבה. תודה.